אוקיי, זה היה הקמה מהירה. רגע, להוריד את המוזיקה, רגע, למוזיקה אמיתית. אוקיי, חיות כפיים פה חברים, לא שומעים אתכם בכלל. לא רואים אתכם שותים גם. זה דורי. ודני, דורי הוא מבגזרה, אומן בחסד גדול מאוד, אני זכיתי לעשות לו דיסק. עד היום אחד האהובים עליי, ודני פה מקיבוץ מזרע, הוא הזמר, ואם ישיבו לכם קצת חומרים מקוריים שלהם, אז מחיאות כפיים וקבלו אותם. השיר הבא, דורי, כתב באלת. כולם פה מהאזור, נכון? השיר הבא דורי כתב באלת.
גיטרה אחרת. בשעה שאנחנו מחברים את האומן הבא, קחו לכם בירה, שבו בהנאה, שבו במוזיקה טובה, מחיאות כפיים לאור ולחגי ולכל הצוות הנפלא של הבירה פאח, הבירה הכי טובה ברמת הגולן.